5 בערוץ הכלכלה של ישראל, שלום לכם וערב טוב. אתם על סוגרים שוק, אני מלי לוייב בנימיני, ויש לנו עבורכם שעתיים עמוסות כלכלה, שוק ההון בעסקים, מהארץ ומחול, מעכשיו ועד השעה 7 בערב. אני מזכירה לכם שאנחנו תמיד בשידור חי בערוץ 10 על מסך הטלוויזיה שלכם, בבית ובמשרד, או לייב באתר ערוץ הכלכלה של ישראל, tv10.co.il. ועכשיו נגיד שלום ואחר צהריים טובים לפאנל הפרשנים שלנו, איתם אנחנו נדון בכל החדשות הכלכליות של היום. אייל וייסבלום, מנהל השקעות בקרנות הנאמנות של מגדל שוקי הון, צהריים טובים, או אחר צהריים טובים. יקירה שחר, מנהלת דסק חול ביחידת המחקר, שלום יקירה. שי אלנקווה, מנהל שיווק לקוחות מוסדיים במיטב. ורואה חשבון אילן פפר, מנכ"ל ומייסד חברת פפר פיננסים. ערב טוב חברים, ותודה שהצטרפתם אליי. שבוע המסחר בסוף אפריל מתאפיין בהתגברות גם דרמטית של אי-הוודאות הגיאופוליטית והשפעה ישירה על שוקי האנרגיה. המוקד המרכזי נותר המשבר במזרח התיכון והמצור הימי בין ארצות הברית לאיראן סביב מיצר הורמוז. על הרקע הזה, דוח של חברת המחקר הבינלאומית קפלר מצביע על כך שהלחץ האמריקאי הופך לאפקטיבי ואף מקרב את תעשיית הנפט של המשטר בטהרן לנקודת שבירה. והשאלה שלי היא האם הלחץ על תעשיית הנפט האיראנית עלול לחלחל לכלכלה כולה, ומה המשמעות עבור המשקיעים? יקירה. טוב, אז בהחלט המשמעות של הסגירה של מיצרי הורמוז, דרך אגב, הסגירה הפכה להיות דו-כיוונית. זה התחיל מהסגירה של איראן, שסגרה לארצות הברית, ואז טראמפ אמר, לא, אתם סוגרים לי, אל תתבלבלו, גם אני סוגר לכם. אז עכשיו הסגירה היא דו-כיוונית, זאת אומרת, היא לגמרי הרמטית, והמשמעות היא כמובן, היא גלובלית. אנחנו יודעים שיש אזורים גלובליים בעולם שהם יושפעו הרבה יותר, מושפעים. יושפעו זה כבר מילה לא רלוונטית. כמו איזה אזורים? מושפעים, שזה כמובן בראש ובראשונה אירופה, וגם מדינות אסיה. אלה המדינות שמייבאות את הנפט. כל יבואניות הנפט מושפעות מהמצור הזה, וככל שהזמן עובר, ההשפעה הופכת להיות ליותר דרמטית. וזה מהסיבה שבתחילת המצור עוד היו מלאים למדינות. כל המדינות שהן יבואניות נפט כמובן דואגות שיהיה להם מלאים. המדינות היותר חזקות דואגות ליותר מלאים, מדינות יותר חלשות, אז יש להם פחות מלאים. אבל המלאים האלה לאט לאט מצטמצמים, והשאלה כמה זמן הם עוד יוכלו לסחוב באירוע הזה. אז זה עניין של בין שבועות לחודשים, זה משתנה, ומדינה שלא יהיה לה מספיק נפט תיאלץ לצמצם פעילות. אנחנו יודעים שיש כבר טיסות בעולם שמבוטלות, כי אין מספיק דלק סילוני, ואנחנו נראה לאט לאט אפילו מפעלים שנסגרים, מחסור של דלק בתחנות, תורים של צרכנים שרוצים דלק ויודעים שיש מחסור, ואז מתחילים לאגור, ואז זה עוד יותר מגביר את המחסור. אז כמובן שמדובר כאן במשבר שהוא גלובלי. דרך אגב, אם מסתכלים עלינו, על ישראל, אז אנחנו פחות חשופים למשבר הזה, גם כי יש לנו את הגז, וגם כי מחירי הדלק אצלנו פחות מושפעים מעליית מחירי הנפט בעולם, כי יש מרכיב מאוד גדול של מס בתוך המחיר של הדלק, ואנחנו יודעים שכבר בחודש הבא המחיר הולך לעלות ב2 אגורות. שזה... לא נפלתי מהכיסא ששמעתי את זה. אני לא מתכוונת לרוץ לתחנת הדלק, למלא את הטנק דלק בשביל 2 אגורות. אני מניחה שרבים כמוני לא יעשו את זה. אבל אם, לדוגמה, במדינות אחרות, יש פתאום אומרים שמחיר הדלק יעלה באחוזים ניכרים, אז כמובן זה גורם לאיזשהו לחץ גם מצד הצרכנים, וזה עוד יותר מגביר את תחושת המחסור, וכמובן את הלחצים האינפלציוניים בעולם. אז רגע לפני שניגע בלחצים האינפלציוניים וההשפעה שלהם מן הסתם על הריבית ועל מחירי המניות, אני כן אשאל, אלון, בסוף במשוואה בין ארצות הברית לבין איראן, שניהם חסמו את המיצר הזה עכשיו, למי יש יותר כוח להתמיד עם האירוע הזה? שאלה טובה, טראמפ מאיים, ואני מצטרף לדעתה של יקירה, שהיום פעם הכלכלה הייתה מונעת רק על ידי האינפלציה והריבית, היום היא מונעת גם על ידי גיאופוליטיקה, וגם האנרגיה, וגם לנהל את האשראי. כלומר, יהיה חכם מי שגם מנהל את האשראי נכון לטווח ארוך. בקשר למצרי הורמוז, אני גם כן מצטרף לדעתה של יקירה, שזה משפיע מאוד מאוד על המסחר הבינלאומי. למשל, היו כתבות וידיעות שהמסחר עם הודו ירד ב50%. מהבחינה הזאת יש דווקא סנונית די טובה לחדשות בישראל,
שיש את הרעיון אחרית הימים שדרך יוון מאירופה, דרך נמל חיפה, יהיה את הרכבת דרך סעודיה, וזה ינטרל. אז אפרופו שאלתך, כאילו, מבחינה הזאת, שאת אומרת שזה דווקא יכול להטיב עם הכלכלה. בכלכלה הישראלית. כן. אבל יש סיכוי שזה יקרה בכלל? כי זה מרגיש קצת, מרגיש נורא רחוק מאיתנו, האירוע הזה. זה מרגיש רחוק, אבל זה עולה עכשיו בכותרות. עד כמה שזה ייושם, לא. בינתיים השווקים מתמחרים די ורוד, או לא מתמחרים מספיק את הסיכון הגיאופוליטי שאנחנו חווים אותו, וחווים עדיין שיהיה ירידת ריבית, אבל אולי בקצב יותר נמוך, אבל לא ממש עצירה. ולכן בטח נגיע לזה בפאנל עם מבחינת אתה ממש מרים לי לשאלה הבאה שלי. חברים, היום צפויה להתפרסם הודעת הריבית בארצות הברית. מה התחזיות של האנליסטים? התחזיות של האנליסטים הם כמובן ללא שינוי. יש לנו גם שינוי בפד. ההחלטה האחרונה של פאוול, מההחלטה הבאה נכנס נגיד פד חדש, וולש, שהוא אמור להיות פרו הורדות ריבית, הוא די חביב על טראמפ והגיע בזכות זה גם פנימה, הוא איש וול סטריט ידוע, איש עשיר ששולט בשוק, אבל יהיה לו קשה מאוד להגיע להורדת ריבית. אם נסתכל על ארצות הברית בכלל, אז עד לפני שבועיים, בעקבות הסיפור שקורה במפרץ, סגירת מפרץ הורמוז, ראינו תרחיש אפילו בארצות הברית שאנליסטים צפו עליית ריבית בקרוב. זאת אומרת, זה קצת התפוגג בשבועיים האחרונים. כיום אנחנו רואים תחזיות בארצות הברית של השנה הקרובה, שום שינוי בריבית בארצות הברית. אנחנו ראינו נתוני CPI, נתוני אינפלציה בארצות הברית, שיצאו עדיין גבוהים, גם מדדי הליבה בלי הנפט, אם נשאיר את האנרגיה בצד, עדיין גבוהים מדי, ויהיה קשה מאוד להוריד את הריבית גם בהחלטה הבאה. זאת אומרת, היום זה די דן דיל שזה יהיה ללא שינוי, וגם ההחלטה הבאה יהיה מאוד קשה להוריד את הריבית. אנחנו די נכנסים עכשיו לטריטוריה שאם נחזור אחורה לשנת 2020, לזמן הקורונה, מה שהפד בזמנו המציא מונח שהוא רצה לברוח ממנו, ה-temporary, שהאינפלציה היא זמנית, וזה בגלל היציאה מהקורונה, היה ריצה, וזה ייעלם צ'יק צ'ק, וראינו פעם שעברה שזה פרץ לרמות של בארצות הברית מעל 9% אינפלציה, והחזיק כמה שנים טובות, 3-4 שנים, עם עליית הריבית המסיבית, זה עדיין לקח זמן להשתתחיל באינפלציה. אנחנו היום רואים עלייה של אינפלציה, גם בארצות הברית וגם בשאר העולם, לפחות המערבי. אנחנו לא רואים פריצה עדיין לרמות שראינו בקורונה, אבל לא מצליחים להשתלט על האינפלציה כרגע ולהוריד אותה לרמות סבירות כדי שיוכלו להוריד את הריבית. ולכן השאלה כמה זמן יימשך, גם דיברתם על הסגירה של המפרץ ועל מחירי הנפט, שאלה כמה חודשים עוד אפשר למשוך. אבל יש כאן עוד פרמטר במשוואה הזו, שבסוף אנחנו יודעים שטראמפ כן רוצה להוריד את הריבית בשביל כן לרצות את המצביעים שלו, והמשוואה הזאת היא לא בטוח תצליח להתקיים. הוא גם מפחד מסטגפלציה, שזה הכי גרוע, שיהיה גם אינפלציה וגם ריבית גבוהה, ואנחנו לא שמה, אבל אנחנו יכולים להגיע לשם, ואני מצטרף לדעתו של שי, שכאילו מקסימום, אם יהיה הורדה בארצות הברית, מדברים על הורדה אחת של ריבית, והיא עומדת היום על 3.5, 3.75, כמה שאני זוכר. כן. וה-PCE, ה-Personal Consumption Expenditure, עומד על 3%, שזה עוד יותר אצל האמריקאים מאשר ה-CPI. ולכן זה מאוד מאוד מקשה על ההורדה של הריבית. וזה משליך גם על ישראל, כי אם בארצות הברית קשה מאוד להוריד את הריבית, אז כמה שפה היו רוצים מאוד להניע את הנדל"ן ואת התשתיות ואת כל מיני סקטורים שמאוד נפגעו ונפגעים מהדולר הנמוך ודברים כאלו, אז קצת תקועים עם זה, כי ברגע שארצות הברית לא מורידה, יהיה יותר קשה להוריד פה. כן, אבל אנחנו עדיין, הכלכלה שלנו היא קצת שונה מארצות הברית, נכון. אני חושבת שקצת יותר קל להפחית פה את הריבית. שי, מה במיטב חושבים על ההחלטה היום? בנוגע להחלטת הריבית, כנראה, כמו שכולם אומרים, והשוק מגלם גם בסבירות של 100%, שלא תהיה לא הורדת ריבית ולא העלאת ריבית. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על הפד, ויש לו את הכלים שהוא צריך לבחון ולהחליט האם להוריד ריבית או האם להעלות ריבית, ושמעתי בעבר כבר מקרים שאמרו, כן, יש עכשיו עלייה באינפלציה בגלל הנפט, ואנחנו צריכים לבוא, ויכול להיות שעלו ריבית בארצות הברית או בעוד מדינות בעולם.
כשמקבלי החלטות יושבים ומסתכלים על התמונה, הם מפרקים אותה לכמה גורמים. השאלה הראשונה היא, האם שאת מעלה ריבית לתוך משבר אנרגיה, יש לזה השפעה, יש לזה אימפקט. כי האינפלציה, במידה ותגיע, היא לא תגיע מהצד של הביקוש, היא תגיע מצד ההיצע. אז לאו דווקא שעליית ריבית תביא להורדה של הביקושים. עכשיו, אם נסתכל על השוק האמריקאי... אז מה הכלים שיש לפד להתמודד עם אינפלציה שמגיעה מצד ההיצע? אני כבר אגע בזה, אבל אם נסתכל על השוק האמריקאי ועל הצרכן האמריקאי, הצריכה בארצות הברית כרגע נמצאת ברמות מאוד נמוכות. אם נסתכל על הצמיחה בארצות הברית, רוב הצמיחה כיום מגיעה נטו מהשקעות AI, רובה המוחלט. זאת אומרת שכל עוד הצריכה חלשה, יהיה לה אינפלציה מאוד קשה להרים את הראש, ודוגמה יפה, לפני שבועיים בערך פורסם מדד ה-PPI, שזה מדד המחירים ליצרן, זה בעצם מגלם מה העלות יחידה ליצרן שהוא מוכר את זה ללקוח הסופי. היה צפי של עלייה ל1.1%, בפועל יצאה עלייה של 0.5. זאת אומרת, הרבה מתחת לתחזית, ובין היתר זה אומר שהיצרנים כרגע לא מסוגלים, לא רוצים או לא יכולים לגלגל את העלויות ללקוח, כי הוא לא יבוא ויקנה. ולכן זה משמעותי ברגע שיושב הפד ומסתכל וגם בוחן אירועי העבר. באירועי העבר שהיה משבר אנרגטי, הסתכלו בעיקר על הצמיחה. כי אם את נכנסת למשבר אנרגיה לתוך משק צומח בצורה חזקה, חד משמעית זה יביא לאינפלציה. אבל אם את לא במצב של צמיחה חזקה, אז לפי זה לאו דווקא יביא לצמיחה חזקה. הפד אמור להרגיש מאוד בנוח להפחית את הריבית עכשיו. לא הייתי אומר מאוד להפחית את הריבית, בטוח שלא. אולי בלי המילה מאוד. כל עוד יש לו אי-ודאות ביטחונית, והנה אנחנו רואים גם ברגעים אלה את הנפט מטפס בעוד 5%, ויש אי-ודאות בכל העניין של האם חוזרים ללחימה או לא חוזרים ללחימה. דיברתם על מיצרי הורמוז, אז נכון, כרגע יש מצור גם של ארצות הברית וגם של איראן, אבל חשוב לקחת בחשבון שהמצב הזה שכרגע הוא נראה לנו אולי זמני, יכול להתארך ואולי גם להסלים. כי מה קורה במצב שמחר איראן מפסיקים לשתוק למצור הזה שעושים עליהם? אם הם חוזרים פתאום לתקוף את מדינות המפרץ, חוזרים לתקוף אתרי נפט, פוגעים עוד פעם בייצור הנפט. ראינו את איחוד האמירויות פורשים מארגון אופק, שזה חתיכת אירוע. זה גם יכול להשפיע על כל המחירים של הנפט. בואו נדבר על הפרישה מארגון אופק. איך זה בסוף משפיע על מחירי הנפט, אם בכלל? הרי הם לא המדינה הראשונה שפורשת מהם בשנים האחרונות. כן, הפרישה שלו, איחוד האמירויות מאופק, שהיא מספר 4 או מספר 5 באיחוד הזה, היא מאוד מהותית, כי הסיפור מה בעצם עושה אופק. אופק מגבילה את כמויות, ההקצבה של כמויות שכל מדינה שחברה יכולה למכור, שולטת על המחירים שאפשר למכור. את כמות הייצור, למעשה. המחירה, לא, הייצור אתה יכול לייצר ולשמור אצלך, אבל למכור, לשווק בשוק, כמויות שאתה יכול לשווק, את המחיר שאתה יכול למכור אותו. ברגע שאתה יצאת מזה, ואין לך שום מגבלות, אתה יכול לגבות מחיר גבוה יותר, כי היום אנחנו יודעים שיש בעיה של מחסור, יש ביקוש אסטרונומי, ואתה יכול להעלות את המחירים איך שבא לך, אתה יכול למכור כמויות כמה שאתה רוצה ולמי שאתה רוצה. ברגע שיהיו עוד יפרשו, אם סעודיה במקרה תפרוש מזה, או... יש בכלל צורך בארגון הזה? תלוי את מי את שואלת. אז אם את שואלת את טראמפ, בטוח שלא צריך את הארגון הזה, אפילו קצת מפריע לו, והפרישה של האיחוד האמירויות מבחינתו זה משחק לטובתו. כמובן שמבחינת סעודיה ואיראן ומדינות אפריקה שנמצאות ברקע היום, הארגון הזה מכיל 11 מדינות. אז מבחינת המדינות האלה, אז כמובן שפרישה של איחוד האמירויות זה לא משחק לטובתן. מצד שני, צריך לזכור שאיחוד האמירויות הותקף על התשתיות שלו, ובעצם ירו טילים, אחת החברות בארגון, איראן. איראן ירתה על איחוד האמירויות. שתיהן חברות באותו ארגון, וסעודיה, שהיא בעצם המבוגר האחראי בארגון הזה, לא הגיבה. לא לקחה צד, לא ביקשה להפסיק את התוקפנות. ומבחינת איחוד האמירויות, שבעצם זאת מדינה מאוד קטנה יחסית לאיראן, שזקוקה לאיזשהו ביטחון מכיוון מצד שלישי, היא קיבלה את הביטחון הזה דווקא מארצות הברית, ודווקא אפילו מישראל, ולא מסעודיה, שזה היה יותר טבעי לקבל את השאלה אם לא ייווצר עכשיו איזשהו כדור שלג, שיגרום לעוד מדינות לצאת אם זה יקרה, אז בעצם האפקט של הקרטל של אופק יישחק. לא יהיה את האפקט הזה.
וזה... ואז זה אומר שיעבדו לפי ביקוש, שמחיר הנפט ייקבע לפי ביקוש והיצע ומחירים ועוד כשוק משוקר. כל מדינה, בסך הכל האינטרסים של אופק הם לא האינטרסים המערביים. מבחינת טראמפ זה חדשות טובות. כי הם דואגים לאינטרס של הציר שלהם, של המדינות של המזרח התיכון ומדינות אפריקה וונצואלה. וזה ממש לא מה שטראמפ, זה לא האינטרסים של המערב. ולכן, אם באמת הכוח של אופק ילך וישחק, דרך אגב, יש גם את אופק פלוס, שזה כולל גם את רוסיה. ואם הכוח של אופק ילך וישחק, זה פועל מצוין לטובת טראמפ. טראמפ רוצה לפרק כמה ארגונים שפחות נראים לו, אחד מהם זה אופק, השני זה דרך אגב נאט"ו, שגם שם יש איזה ארגון שמבחינתו הוא פחות תומך בו, פחות היה רוצה שהוא יתעצם ויתחזק, הוא גם לא כל כך רוצה להיות שותף בו. אז מבחינת טראמפ זה חדשות טובות, ובאמת, האיחוד האמירויות, אפשר לומר בצורה די זה, קיבל את ההגנה מכיוון ארצות הברית ומכיוון המערב, ולא מכיוון איראן. כמו שהם ציפו אולי לקבל. אז דיברנו על הריבית, דיברנו על ארצות הברית, קצת על האינפלציה. בואו נדבר על האירוע השני המרכזי שיש היום, עונת דוחות, שהיא בעיצומה כרגע, עם פרסומים מאוד מאוד מעניינים, שאנחנו מחכים בקוצר רוח לראות מה היו התוצאות העסקיות של החברות. כן, זה לא סתם עונת דוחות, זה אנחנו בפיק של עונת הדוחות, עוד כמה שעות זה בעצם קורה. השבוע, רק השבוע, מפרסמות 180 חברות מה-S&P 500 את הדוחות הכספיים שלהם, כשהיום, זאת אומרת, לאחר המסחר, יום רביעי לאחר המסחר, זה ממש עוד כמה שעות, מפרסמות 4 ההייפרסקיילרים, סקיילריות, שזה אמזון, מטא, גוגל ומייקרוסופט, הם יפרסמו את הדוחות שלהם. בעצם הדוחות האלה יקבעו הרבה מאוד למה אפשר לצפות, גם מהטכנולוגיה, גם מה-AI. מה כל כך מיוחד בדוחות האלו הפעם הזאת? כי בעצם כשמסתכלים על ה-AI, אז יש לנו את השבבים, את חברות השבבים, שבעצם הם מספקות, השבבים וזיכרונות, הם מספקות את התשתית. וההייפרסקיילרס, הם בונות את הדאטה סנטרס, שבסופו של דבר משמשות את חברות התוכנה, את חברות הסאס, כדי לפתח את השימושים. אז הן בדיוק נמצאות באמצע. אנחנו רוצים לראות, לדוגמה, מה שמעניין אותנו מאוד לראות, זה מה יהיה היקף הקאפקס. הרי ברבעון הקודם הם אמרו מה יהיה היקף הקאפקס, שזה 650 מיליארד דולר, זה הרבה מאוד, זה סכומי עתק. רוצים לראות אם הם יעקפו את זה, הם יגדילו, מתכוונות להגדיל. זה מעניין לראות, השוק ירצה לראות איך החברות האלה מתכוונות לשמור, האם הן מצליחות לשמור על שולי הרווח שלהם, תחת כאלה השקעות, בהיקף השקעות כזה, זאת משימה לא קלה, וזה יתאפשר רק אם באמת הן מצליחות לעשות מוניטיזציה, זאת אומרת להפוך את ה-AI לממש הכנסות. אם הם יצליחו לעשות את זה, אז כמובן כל ענף הטכנולוגיה וגם חברות השבבים יגיבו בצורה מאוד מאוד חיובית. אם אנחנו נראה איזושהי ירידה בקאפקס, חברות השבבים יגיבו בצורה שלילית מאוד. אם אנחנו נראה ירידה בשולי הרווח... אז זה למעשה הנתון המרכזי שלו, הסתכלו? שני דברים. אחד זה הקאפקס, שזה ההשקעות, היקף ההשקעות, זה משפיע מאוד על הפוטנציאל של חברות השבבים, והדבר השני זה שולי הרווח והתזרים מזומנים העתידי, שזה משפיע על החברות עצמן, על ההייפרסקיילרס, שזה 4 החברות המפרסמות, כי שחיקה בשולי הרווח וברווחיות עלולה לפגוע בהן. יש לזה גם השפעה על ישראל, כי יש להם, מתוך 7 החברות האלו לרובם, יש מרכזי פיתוח בארץ, וכמו שיקירה אמרה, 650 מיליארד דולר, זה משפיע על כמה הם ישקיעו בשוק, בחברות הפיתוח בארץ, אם יהיו פיתורים, לא פיתורים, כמה דולרים יזרמו לפה, כמה השקל מול הדולר, כי חלק גדול מההתחזקות של השקל נבע גם באופן מובנה מתעשיית ההייטק ומהתעשייה הביטחונית. אז יש לזה הרבה השלכות גם על המשק שלנו, הדוחות האלו. אז אנחנו כבר ניגע גם במשק שלנו, אבל אני רוצה עוד רגע... יש גם עוד משהו רק לגבי הדוחות האלו, עוד משהו שמתקשר לנושא הקודם. כולם מדברים על הסיפור עם איראן, על הנושא הנפט והמחסור בנפט. צריך לשים לב שחברות השבבים האלה, למעט אנתרופיק, שבעצם היום הגדול שהיה להם, יש עוד דבר שנוסע. חוץ מנפט, איראן היא גם ספקית השנייה בגודלה בעולם של גז אליום,
שמשמש לייצור שבבים. וגם פיסטוקים. כן, פיסטוקים זה פחות משפיע על חברות השבבים, אבל זה משפיע על הבטן. משפיע על גולדה בעיקר. אבל גז ההליום הוא מאוד מהותי לייצור השבבים, המחסור שלו ועליית המחירים שלו מאוד מהותי, וזה גם עוד איום מסוים. זה דברים שלא גילינו אותם לפני המלחמה בכלל, שאיראן היא הספקית השנייה בגודלה בעולם של גז הליום, כמו שלא ידענו על אוקראינה, שהיא הספקית חיטה אחת הגדולות בעולם. זאת אומרת, יש פה עוד איום נוסף, חוץ מהנפט, שמשפיע על הדברים אחרים, חוץ מעליות מחירי ההובלה וההספקה, אז גם גז ההליום שהוא מאוד מהותי לחברות האלה. כן, גם על זה חשוב לשים לב, ובכל זאת אני רגע חוזרת לעונת הדוחות, על מה חשוב לשים לב? מעבר להשקעות הקאפקס? גם קאפקס, אבל כמו שאנחנו יודעים, בעיקר האמריקאים שחולים על סטטיסטיקה ואוהבים על סטטיסטיקה, אז חוץ מזה שהם לא יפספסו את התחזיות שהיו, שהם ייתנו תחזיות קדימה גבוהות יותר. זאת אומרת שאנחנו נראה איזשהו, כמו שהכירה אמרה, האופק, אנחנו נראה קדימה שהם רואות גם אפשרות של שיפור, גם ברווחיות, גם בהשקעות שלהם כמובן, אבל שהם כל ההשקעות האדירות האלה שמצליחים להרוויח, מצליחים לגדול ולצמוח, ושהשוק הזה לא... ואתה חושב שהשוק יהיה, או המשקיעים יהיו אלימים, כמו שהם היו בפעמים הקודמות, או בדוחות הקודמים שהיו? קשה לדעת, אנחנו מגיעים... שהתחזיות היו מאוד חיוביות, מספיק שפספסו קצת בתחזיות של האנליסטים, השוק הזה חווה טלטלה מאוד גדולה ברבעון האחרון, זאת אומרת, ראינו ירידות דרסטיות של המניות האלה, וקאמבק די גדול, לא את כל הירידה, אבל קאמבק די גדול. לא לשכוח שאנחנו נמצאים היום בשיא של כל השיאים של הנסדק, הוא עשה קאמבק מאוד גדול, למרות שהוא לא התפרס על כל המניות, אבל מניות ספציפיות משכו אותו כלפי מעלה. קשה לדעת אם התגובה תהיה אלימה או לא, אני מאמין שלא, כי יש העליות שראינו בימים האחרונים של הנסדק, מראה שיש ביקושים לשוק הזה, ואנשים כן חוזרים, המשקיעים כן חוזרים להשקעה בשוק האמריקאי. אני מאמין שיסתכלו על הצד החיובי יותר ופחות על הצד השלילי, אבל הם יצטרכו לספק את הסחורה החברות בשביל זה. זה יום סופר משמעותי, באמת יום סופר משמעותי, כי כל החברות שדווחו היום, שתביני מבחינת המספרים, זה מהווה 21% משווי השוק של מדד ה-S&P 500. זאת אומרת, חמישית מהמדד מדווח רק היום. עכשיו, מעבר לדיווחים המאוד מאוד חשובים האלה, המשקיעים רוצים להתחיל לראות קבלות מההייפרסקלריות שיקירה נגע בהן. וקחי דוגמה יפה, לפני יומיים יצא דיווח שעבר חתול שחור בין מייקרוסופט ל-OpenAI, OpenAI שהיה להם בלעדיות, למייקרוסופט, סליחה, היה בלעדיות עם OpenAI על כל תחום הדאטה והנתונים, עצרה את זה, הם שינו את ההסכם, זאת אומרת, הם ישלמו להם כרגע פחות, ו-OpenAI כבר לא נותנת בלעדיות למייקרוסופט. זאת אומרת שאם עכשיו אמזון פונה אליהם ורוצים להשתמש בשירותי הענן וכדומה, OpenAI יכולים לתת לזה לקרות. ולמה זה קורה? כי כנראה במקום מסוים, במייקרוסופט, מרגישים אולי אכזבה מסוימת מההכנסות של OpenAI, אולי הם ציפו לצמיחה חזקה יותר, אולי הם לא ציפו למודלים כל כך חזקים, בין אם זה אנתרופיק או ג'מיני, אז הזרקור חד משמעית יהיה על הנושא הזה. המשקיעים כבר רוצים לראות קבלות, אנחנו גם רואים את מחיר המניה של מייקרוסופט, שכבר תקופה ארוכה לא מצליח להתאושש, כי החברה חוטפת מכל תחום הסופטוור. עכשיו אני מזכיר, מייקרוסופט הייתה הראשונה לחשוף את מודל ה-AI. לפני שמייקרוסופט חשפו את OpenAI, אף אחד לא הכיר יותר מדי את צמד המילים בינה מלאכותית. שמענו עליהם, הכרנו, אבל כל האייפ הזה הגיע בעקבות ChatGPT. לאחר מכן, החברות הגדולות, ופה באמת זה דבר מדהים, ש-OpenAI הוציאו את ChatGPT, אני ישר אמרתי, וואו, אנחנו לא צריכים יותר את גוגל. הרי למה אנחנו נכנסים לגוגל? רושמים חיפוש, מתחילים לחפור, לחפש תשובות, ולפעמים זה לוקח המון זמן. אם יש לי מודל שנותן לי תשובה במקום, אין לי מה להיכנס לגוגל יותר. עכשיו, גוגל נכנסו פה לבעיה רצינית והמניה חטפה. ופה זה בדיוק היופי של החברות הגדולות. הם ידעו לעשות את האדפטציה האדירה הזאת, להביא מודל אפילו טוב יותר, ולגנוב הכנסות ולגנוב תשומת לב, וגם היום אצל גוגל הסתכלו בין היתר על הדברים האלה, ויש פה יום סופר משמעותי, הסתכלו גם קדימה על המשך השקעות הקאפקס, כי אני מזכיר שמהדוחות הקודמים, שבאמת נחשף סכום אדיר להשקעות הקאפקס, כל ענקיות הטכנולוגיה מאוד התקשו להניב תשואה עודפת, מאוד, וזה מצטבר לתקופה ארוכה של מעל חצי שנה, שהן לא הניבו תשואות גבוהות, אפילו מתחת לתשואת השוק, שזה אירוע חריג. החברות האלה מאז הקורונה מובילות את התשואות בשווקים.
אז המשקיעים חד משמעית חוששים מהשקעות הקאפקס, הם ירצו לראות לאן זה ממשיך, כמה עוד ישקיעו, ויותר חשוב מזה, מתי הם מתחילים לגזור את הפירות. אבל זה לא גם סיכון קצת שאותם חברות, כולם מתרכזים באותם 20% מהחברות שמדווחות היום, שכולנו מבינים שכל תשתית ה-AI וכל העתיד קדימה מתבסס דווקא עליהם? סיכון גדול מאוד, אבל את יודעת, זה משחק של ניהול סיכונים. אם את לא תהיי שם, כנראה שהסיכון גבוה יותר. ואל מול הסיכוי? ואל מול הסיכוי, תראי, אני מניח שאם כל החברות הענקיות האלה החליטו להשקיע סכומי עתק בתחום ה-AI, זאת אומרת שהם במקום הנכון, הם בכיוון הנכון. החברות האלה מרכזות את מיטב המוחות, את האנשים הכי גאונים שיש, את האנשים שמביאים את ההמצאות הכי מתקדמות, את הטכנולוגיה הכי מתקדמת, ואם האנשים האלה חושבים ומובילים את החברות הכי גדולות בעולם למהפכת ה-AI, חד משמעית הם יודעים מה הם עושים. השאלה הגדולה היא כמה סבלנות יהיה לציבור לחכות עד שהוא יראה באמת תשואה על כל ההשקעות האלה. עד שהם יצליחו לגלגל את זה למטה לשורת הרווח. התהליכים האלה הם באמת ארוכים. זה תשתיות שמדברים פה על כניסה לרווחיות ב-2030 וצפונה, אז אנחנו מדברים 4-5 שנים קדימה. כמה החברות היכולות להשקיע, גם מאיפה הן ישקיעו, ראינו גיוס אג"חים של גוגל, $100 מיליארד לפריסה לעשרות שנים, גם מאיפה הביאו את הכסף הזה בסופו של יום? אז אני שואלת רגע לפני הדוחות, חברים, אתם המומחים, אתם הפרשנים שלנו כאן היום, המניות האלו מעניינות היום להשקעה, ואם כן, אז מי יותר ומי פחות? אני חושב שקודם כל אני רוצה להתחבר למה שאמר חברי פה, שבערך 20-25% מה-S&P מפרסמים היום. היום בכלל ה-S&P הוא 30 וקצת אחוז בטכנולוגיה. אז התנודתיות והסיכון בו הרבה יותר גבוהים מאשר בעבר, מבחינת הזה. עכשיו, זה אפילו נושק ל-40%. אפילו 40%. ממנו הם חברות הטכנולוגיה. גם סקטור השבבים, שלפני מהפכת ה-AI היה 5%, אולי טיפה פחות, היום כבר מהווה מעל 15% עם מדד ה-S&P 500, שתביני כאילו את הריצה המאוד אגרסיבית של חברות השבבים, וניגע בזה. סקטור השבבים היום גדול יותר מכל סקטור הפיננסים בארצות הברית. נכון. 17% סקטור הפיננסים הוא באזור 12-13%. אבל מי שלא היה ב-AI, אז הוא לא עשה את זה, כאילו מבחינת כסף, תשואה כאילו. השאלה מה יהיה לגבי העתיד, ואני חושב שאפרופו נפט, מה שדיברנו, צריך להיות גם באנרגיה ירוקה. למשל, אני חושב שמי שלא יהיה באנרגיה ירוקה, אז הוא לא צעד קדימה, ויש לו סיכוי טוב ולעשות... למה דווקא ירוקה? בגלל שתחליפים לנפט. כאלטרנטיבה. כאלטרנטיבה, מבחינת המחירים של הנפט, מהבחינה כן, הזאת. זה גם אחד הסקטורים הבולטים מתחילת השנה בביצועים שלו, ומהיום שטראמפ נבחר, אבל אני עוד פעם חוזרת לשאלה שלי, חברים, זה נורא מסקרן אותי לדעת מה דעתכם. איזה חברות מעניינות יותר ואיזה חברות מעניינות פחות עם פרסום הדוחות היום? אני אעז לענות. אז קודם כל, בגדול, אם אנחנו מסתכלים על 4 ההייפרסקיילריות, אז אנחנו בכלל, על סקטור הטכנולוגיה, אנחנו מסתכלים עליו בצורה חיובית. ואנחנו ממשיכים לראות אותו כקטר המוביל של הכלכלה האמריקאית וגם העולמית. צריך לראות את 3 הרבדים של הענף הזה, שזה השבבים והתשתיות, שאנחנו מאוד חיוביים לגביהם. מתחת לזה ההייפרסקיילרס ובסוף חברות התוכנה. לגבי ההייפרסקיילרס, אז מבחינת מכפילים, הן נסחרות במכפיל יותר נוח מחברות השבבים, אבל שם נמצא גם הסיכון של ההשקעות, של הקאפקס. והן צריכות להוכיח את עצמן שהן מצליחות לשמור על שולי הרווח. אני חושבת שגם אם בטווח הקצר אנחנו נראה איזושהי שחיקה בשולי הרווח, למשל אנחנו יודעים שאמזון, יש איזשהן הערכות שהתזרים מזומנים שלה יהיה שלילי אפילו ברבעון הזה. לגבי גוגל אנחנו יודעים שיש איזושהי ציפייה שתהיה פגיעה ברווח למניה. אבל בגדול אנחנו חושבים שגם אם זה יקרה, זאת מהמורה בדרך. כשבסופו של דבר החברות האלה יעברו את המהמורה הזאת, ומה שהן עושות היום, הן בעצם מבססות את המעמד שלהן בתור מובילות בתחום ה-AI. הם יחזיקו בתשתיות,
להם יהיה את מודלי השפה הגדולים. אז יקירה, בשורה התחתונה, אם היום השוק מגיב בירידות לפרסום של הדוחות הכספיים, מבחינתך זו הזדמנות קנייה להסתכלות לטווח ארוך. פחות להיבהל. פחות להיבהל. תמיד הבורסה היא לטווח ארוך. אתם מסכימים, חברים? אני חושב שכן, אני חושב שכל תחום השבבים ותחום מה שמתקשר ל-AI בהשקעות בדאטה סנטרס, אפרופו אינטל, שידע לפחות להתאושש קצת ולהיכנס לתחום הזה, שאושש אותה טיפה למטה, אז זה תחום שיותר מעניין, יותר צפוי להתאושש וצפוי להניב תשואה יפה קדימה, ודווקא חברות התוכנה, שכל ה-AI יכול לפגוע בהם, אנשים שעסוקים יותר בתכנות ודברים כאלה, שהמחשב יכול להחליף את הבן אדם, והתוכנה יכולה להחליף את הבן אדם, שם זה מה שנקרא סכין נופלת, ושם פחות הייתי נכנס למניות האלה. תחום השבבים... עוד שהם תקנו לאחרונה, כן? חשוב להגיד את זה. שוב פעם, זה סייקלים מאוד חדים ומאוד קשוחים, ולא בריא להיכנס להם כזה דבר כרגע. במיוחד שהתחום ה-AI, אם שי דיבר בהתחלה שהצ'אט נכנס ועשה מהפכה, אז הגיע ג'ימיני והראה לו שבעצם הוא כבר דור אחורה, ואז הגיע פתאום הקלוד. והראה לכולם שהם בכלל לא בכיוון. וזה קורה כל כך מהר. זה בחודשים ספורים משנה את כל העולם, וחברות כאלה של תוכנה של פעם, של משהו של, מה שנקרא, של לפני שנת 25, אז זה נראה כאילו מעבר לפינה, אבל זה היסטוריה ארוכה בתחום הזה, יכול להיות שילכו ויעלמו אפילו. זאת אומרת, העולם הולך והשתנות, וצריך להיות, התחום הזה בנוי על השבבים, השבבים כן המשיכו לדחוף קדימה, NVIDIA, סביר להניח שנראה אותה גם בשנים הקרובות, וחברות אחרות יכול להיות שנראה אותן פחות. שי, מה דעתך? מעניינות להשקעה או פחות? כשאת מנהלת סיכונים ואת שואלת את עצמך... טוב, אבל תענה לי תשובה על זה, לא תשובה פוליטית עכשיו, של לנהל סיכונים ופה ולפזר. עכשיו יושבים הצופים שלנו ורוצים לדעת האם היום החברות שיפרסמו את הדוחות, אם הם ירדו, אם נוצרה פה איזושהי הזדמנות, ואם יש עליות, האם כדאי להצטרף לחגיגה הזו? תראי, קודם כל יש היום סיכון גבוה, כי החברות מדווחות את הדוחות הכספיים אחרי תקופה ארוכה שהם עלו. זאת אומרת, בחודש האחרון, החברות האלה הניבו תשואה מאוד מאוד גבוהה, ולכן השוק יהיה הרבה יותר אגרסיבי כלפי מטה, אם יהיה פספוסים. זאת אומרת, אם לפני חודש, כשהשוק היה נמוך, החברות היו מדווחות, והתוצאות היו פחות טובות, אני מניח שהן היו נענשות במרכאות פחות ממה שהן יענשו היום. אבל בנוגע לתשובה לשאלה הזאת, את צריכה לשאול את עצמך, איפה את רוצה לשים את הז'יטונים שלך? במי שמוביל את המהפכה, שזה ענקיות הטכנולוגיה, מייקרוסופט, אמזון, גוגל וכדומה, או מי שנהנה מהשקעות העתק, שזה בעצם כל חברות השבבים, בין אם זה חברות הזיכרון, בהתחלה היה אייפ על מיקרון, סנדיסק, ווסטרן דיגיטל, לאחר מכן הגיע הדוחות של אינטל, והראו לנו ביקוש אדיר ל-CPU, ל-GPUs, והחזירו בעצם לבמה את NVIDIA, את ARM, את AMD, או את רוצה במרכאות לקחת סיכון גבוה לדעתי, להיחשף לחברות התוכנה, ולהגיד אולי יש פה אוברשוטינג. אני לא חושב שיש אוברשוטינג בעניין חברות התוכנה, קלוד באמת מאיים על לא מעט מודלים עסקיים, גם בפן של הסייבר סקיוריטי וגם בפן של הסופטוור, ולכן אני הייתי נוהג פה במשנה זהירות. כן הייתי מעדיף להיחשף, במידה והייתי חושב על זה, ללכת או עם החברות שמובילות את המהפך, או עם החברות שנהנות מהשקעות הענק, שזה השבבים. מה לגבי אפל, יקירה? אפל צפויה מחר לפרסם את הדוחות הכספיים שלה, והיא לא כל כך קשורה לחגיגת ה-AI, והיא לאו דווקא מהווה איזשהו סיכון שצפוי עם כל השקעות הקאפקס שמדברים עליהם בחברות הגדולות, שם זה פחות משפיע. אז אפל באמת טיפה זזה הצידה, כמו שאת אומרת. היא גם לא מפרסמת עם כולם, היא מפרסמת יום אחרי, אולי זה סימן. אבל מה שקורה באפל כרגע זה חילופי המנכ"לים, שזה השוק חיכה די הרבה זמן, שטים קוק יפנה את מקומו, וצפוי להגיע מנכ"ל חדש, שיביא איתו כנראה גם רוח חדשה. אפל לא נמצאת בתוך חגיגות ה-AI, היא פחות משקיעה בקאפקס, והנה באמת היא גם פחות בקדמת הטכנולוגיה. אנחנו רואים שהאייפונים מכילים פחות AI, הם לא באמת עשו את הצעד הזה. מצד שני, אפשר לחשוב גם על הפוטנציאל שיש כאן. לאפל יש גישה
מאוד מאוד ישירה להרבה מאוד צרכנים, זה פשוט נמצא בידיים שלנו, וברגע שהיא תטמיע את ה-AI בתוך האייפונים האלה, החברה יכולה באמת להגיב בצורה מאוד חיובית. זאת אומרת, קיים פה פוטנציאל צבור, נצור, שברגע שהוא יתממש, זה יכול לבוא לידי ביטוי. אז מבחינתך אפל גם מעניינת להשקעה היום. שוב, אם הבנתי נכון, בין השורות. אני חושבת שזאת מניה למעקב. ממש לעקוב ולחכות ולראות איך הדברים מתפתחים, ויהיה מאוד מעניין לשמוע, פחות אולי מעניין, הדוחות הכספיים, אנחנו, אתה יודע, תסתכלו על מה עשו מחירות האייפונים, זה אולי פחות מעניין, יהיה יותר מעניין לשמוע את החזון של החברה קדימה, למרות שאם אני לא טועה בסיכום תוצאות ידבר עדיין טים קוק. עדיין המנכ"ל הקודם ידבר, אבל יהיה מעניין לשמוע אם הוא ייתן את החזון, הוא לא... יהיה מעניין לשמוע מה יש לחברה לומר. ושוב, זו באמת חברה שהיא ממש ממש למעקב. כן. טוב, בואו נעבור ברשותכם לשוק הישראלי. קצת דיברנו הרבה על ארצות הברית, דוחות, אינפלציה. בואו נעבור קצת לישראל, שכאן התמונה היא גם מאוד מאוד מאתגרת. מצד אחד יש את הלחימה, איראן, לבנון, אנחנו צריכים רגע להבין מה קורה, ומהצד השני גם חשוב להגיד שהאגף הכלכלן הראשי במשרד האוצר פרסם תחזיות מאוד מאוד לא חיוביות לצמיחה בשוק פה בישראל, עם צמיחה שלילית עמוקה של למעלה מ9%. אז נכון, הבורסה המקומית, אם עוקבים מה-7 באוקטובר 23, עשתה, אני חושב, 100% או משהו כזה, הרבה מאוד ואפילו הרבה מעבר, פי 2 כמעט, מהבורסות האמריקאיות, כך שרמת המחירים היא לא זולה. הובילו את זה הקטרים של הבנקים, של החברות הביטחוניות. כי מה כולם חושבים? זה הופך להיות שוויץ אחרי הלחימה? לא, פשוט מאוד הבורסה זה תמחור של ציפיות, ועדיין, לא הכל ורוד פה, אבל עדיין אין תמחור של גיאופוליטיקה, ממש משבר והסלמה ארוכה, שיביא ממש לעצירת הריבית, וזה גלגל שהורדת הריבית ודברים כאלה. זה עדיין מתמחרים סצנריו יותר ורודים. אבל אם נסתכל על סקטורים, למשל סקטור הביטוח, יש חברות שנסחרות מעל 2, בראשם מנורה, מבטחים, והיא לא זולה. 2 על ההכנסות? מה? 2 על ההון, סליחה? כן, 2 על ההון. וגם הבנקים היסטורית. כן, אבל חברות הביטוח, אם אני ואתה היינו יושבים פה בינואר 2026, כנראה שגם היית אומר לי שהן מאוד מאוד יקרות, ועדיין אנחנו רואים את הביצועים שלהם מתחילת השנה. אבל הן חשופות מצד אחד ככל שהשווקים עולים, אז יש יותר תיקים מנוהלים, ויש יותר פנסיות, ויש יותר כספים, אז יש להם יותר הכנסות, אבל הם יותר חשופות. עלייה של יותר מ-20% השנה? כן, אבל מצד שני הן חשופות לתנודתיות של הריבית אם מתעצר, ושל הפער עם האג"חים שהן משקיעות ודברים כאלו. לעומת זה, הבנקים לדוגמה, גם יחסית היסטורית, מתומחרים בסביבות ה-1.5, 1.45, כשבראשם עומד מזרחי והבינלאומי בגלל התשואות היפות על ההון העצמי, שמפגר יחסית בנק דיסקונט בגלל התשואה היותר נמוכה שלו, אבל יחסית לבנקים באמריקה, אנחנו עדיין לא יקרים, כי... אז אני מנסה רגע להבין, אלון, מה אתה אומר בשורה התחתונה. מבחינתך חברות הביטוח הן יקרות מדי להשקעה, ומניות הבנקים מעניינות להשקעה? לא, זה לא מה שאני ממש אומר. מה שאני אומר, שיחסית ההיסטורית למדינת ישראל, הבנקים נמצאים היום יחסית ברמה די גבוהה. ויחסית לארצות הברית, שזה מעל 2, ג'יי.פי מורגן, גולדמן סאקס וכל מיני דברים כאלו, אבל אנחנו לא אמריקה, עם כל הכבוד, ישראל. יש לנו הרבה יותר סיכונים גיאופוליטיים, ויש לנו הרבה יותר סיכונים של מדינה קטנה. כן, אבל איזה סיכונים יש על הבנקים? תראי, הבנקים בישראל יחסית מאוד יציבים, כי יש לנו מפקח של הבנקים, והוא עושה עבודה מאוד טובה. אני רק אזכיר שהתשואה על ההון של הבנקים היא תשואה של 14-15%. כן, אבל ככל שתרד הריבית, רק 0 משהו, מוריד מיליארד ומשהו מהרווח המצרפי. אני להגיד שאני קראתי לא מעט מחקרים שאומרים שגם אם יפחיתו את הריבית בעוד 2 הפחתות נוספות של 0.5% במצטבר, אז הבנקים לא יסחרו ב-15% תשואה על ההון, הם יסחרו ב-14%, שזה גם תשואה מאוד יפה. בוא, לפני 5 ו-6 ו-7 ו-8 שנים, הבנקים נסחרו עם תשואות משמעותיות יותר נמוכות. אחד, נכון.
נכון, אז אני אומר שאם את שואלת אותי לטווח ארוך, כמו שאני ממליץ על האנרגיה הירוקה, אני חושב שגם אנשים צריכים להיות בבנקים. לגבי הביטוח, שאלה טובה. אני לא נגד הביטוח, אבל זו שאלה אם את בתוכו, בתוך הפוזיציה או מחוץ לפוזיציה. אגב, מי שבתוכו... טוב, קודם כל, נושא בוא נלך על הביטוח. הביטוח בישראל עשה מוב רציני בשנה האחרונה, בעיקר בגלל הסיבה אחת עיקרית, זה שינוי בתקן שעבר להכרת ברווחיות שחברות הביטוח יכולות להכיר בהם. אם בעבר פוליסות ארוכות, פוליסות חיים או פוליסות ארוכות אחרות, לא יכולת להכיר ברוב ההכנסה בשנים הראשונות, אלא עם משך הזמן. היום אתה יכול להכיר את ההכנסה הגדולה יותר. זה לפי ה-FRS 17, התיקון שהיה. נכון. וזה בעצם מה שהקפיץ במהותית. אבל זה מה שידענו כבר בינואר, פברואר, מרץ, שנה שעברה, שגרם לעליות. אבל היה עוד משהו שהזניק אותם מעבר לעליות בשווקים, שהגדילו את הרווחים שלהם מתיקי הנוסטרו, והשאלה המרכזית זה מה קדימה, כי באמת נראה שהן לא מפסיקות לעלות. הן לא מפסיקות לעלות, הן מחלקות דיבידנד עצום, זאת אומרת, תשואת דיבידנד יפה מאוד של חברות הביטוח. אנחנו ראינו תשואה על ההון, דיברנו על תשואה על ההון של הבנקים שנותנים 14-15%, אז אנחנו מדברים על חברות הביטוח עם תשואות להון של 25 ו-30%. אמנם זה בשנה הראשונה בגלל התקן, אבל גם קדימה הם צופים תשואות דו ספרתיות יפות, קרוב ל-20%. זאת אומרת, זה עדיין השקעה פנטסטית, למרות שהן יקרות, מבחינה טכנית הן יקרות, אחרי המוב שהם עשו, אבל זה מה שנקרא פרות מזומנים, זאת אומרת שהן ממשיכות לייצר מזומנים באופן שוטף, גם אם נראה הורדת ריבית, לא לשכוח שגם האינפלציה עדיין לא נמוכה מדי, וגם זה משחק טוב לחברות הביטוח. דבר נוסף לגבי הבנקים, דיברתם על הבנקים, כמו שאמרת קודם, לפני 5-6 שנים, הבנקים היו עושים תשואה להון של 6-7-8%. אבל אנחנו מדברים 14, 15 ו-16. זאת אומרת, עם זה שהמפקח על הבנקים מכריח אותם להשאיר הון גבוה בשוק, רמות הסיכון מאוד נמוכות. אנחנו ראינו את הדוחות של הבנקים, הדוחות השנתיים של 25, עם הפרשות לחובות מסופקים קרוב לאפס, וזה גם כן אחרי שהמפקח על הבנקים הכריח אותם לעשות. לא ראינו הפרשות ספציפיות, לא ראינו פשיטות רגל בישראל בשנתיים, בשנים האחרונות, עם זה שאנחנו רואים שהמחירי הנדל"ן תקועים, אפילו יורדים, והקבלנים לא מצליחים למכור, לא ראינו בעייתיות מסוימת של קבלנים, בטח לא קבלנים גדולים. זאת אומרת, מי שהיה מסתכל מבחוץ על מדינה שנמצאת 2.5 במלחמה רציפה, שמשק בחודשים שלמים היה משותק, ומצליחה לעשות צמיחה של 3-3.5% בשנה. גם בשנת 26, כנראה שאנחנו נסיים מעל 3% צמיחה השנה, למרות שהתחזית היא לרבעון הראשון שסביר שיהיה שלילי חזק, בגלל שהיינו מעל חודש משק סגור כמעט לגמרי. ההשלמה תהיה ברבעונים הבאים, ומשק שקל דולר, פחות מ3 שקלים לדולר. אז ממש עוד רגע לפני שניגע במטבע, בפינתנו פוקוס על הפורקס, שכולכם תשתתפו בפעם ולא ניתן את הזרקור רק לאחד מהיוסים. כן מעניין אותי לדעת מה אתה חושב על הביטחוניות, שזה היה באמת איזשהו וייפ מאוד מאוד חזק, עם לא מעט משקיעים שהשקיעו במדד ובכל המוצרים המנוהלים תחת הביטחוניות, ואנחנו רואים דווקא החודש שהמדד הזה לא כל כך מתפקד, והכסף עדיין ממשיך לזרום לסקטור הזה. אז הביטחוניות באמת זה האייפ שכמו שאמרתי, אנחנו 2.5 במלחמה רציפה. יצא בפועל לראות את המוצרים של התעשייה הביטחונית הישראלית, אם זה כיפת ברזל, ואם זה החץ, ואם זה כל המוצרים האחרים, קרני לייזר, שיכולים לפעול את הפעילות שלהם בפועל. ראינו חוזים ענקיים שסוגרים גם אלביט מערכות, גם נקסט ויז'ן, גם ארית, בית שמש. אבל השאלה אם בהסתכלות קדימה הם עדיין מעניינות להשקעה. שוב פעם, אני מאמין, זאת אומרת, אנחנו נסתכל ברגע שתיגמר המלחמה, וטיפה יירגע האזור שלנו, אנחנו נראה ביקושים מאוד גדולים למוצרים של החברות הביטחוניות מהעולם, שכרגע עוד מחכים, ורוב ההספקה היא כמובן לישראל. טיפה ראינו חוזה גדול עם גרמניה, שגם אליו בזה. אנחנו נראה ביקושים מאוד גדולים, כנראה לחוזים מהחברות האלה משאר העולם, אחרי שהמלחמה תיגמר, ולכן יש פה פוטנציאל מאוד גבוה. הן כמובן לא זולות, הן מניות די יקרות, אבל יש פה פוטנציאל מאוד גדול לצמיחה קדימה, אחרי שראו את התוצאות. שי, אומר אייל שבתום המלחמה, כנראה שהתעשיות הביטחוניות כן יעניינו, כי יהיו עוד לא מעט אנשים מהעולם ומדינות וכלכלות שירצו להזמין את הסחורה הישראלית,
ועדיין התעשיות הביטחוניות יורדות. מה אנחנו קודם כל מפספסים? אני חושב שאייל צודק חד משמעית. אנחנו לא מפספסים שום דבר. צריך להבין, תעשיות ביטחוניות, היה להם ריצה מאוד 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 חזקה, וכרגע זה הסקטור הכי רגיש שיש להתפתחות במלחמה. אני מזכיר, ביום הראשון שפרצה מלחמת ישראל-איראן, הסקטור שעלה הכי הרבה היה תעשיות ביטחוניות. המדד הזה עלה באזור ה-7-8% ביום הראשון. למה? כי הוא סופר רגיש בטווח הקצר למלחמה. כנראה סביר להניח שאם, חס וחלילה, נחזור מחר למלחמה, הסקטור הזה יחזור לעלות, ואז באופן טבעי, כשהמלחמה נגמרת, ה-IP יורד, כי זה שוק של מומנטום, אין מה לעשות. מי שנמצא במומנטום... זה קצת שונה ממה שאייל אומר, כן? אייל אומר, אחרי אני משלים את זה עוד רגע. אני משלים את זה. יש מלחמות בעולם חוץ מישראל. הכספים ממשיכים לזרום, מהסיבה הפשוטה, שאגב גם ניגע בזה בפינה שלנו, גם משקיעי ריטל וגם משקיעים מוסדיים נותנים פה הבעת אמון מלאה בחברות התעשיות הביטחוניות. אני נותן פה גם עוד תזכורת קטנה, יש כרגע צפי להנפקות גם של רפאל וגם של תעשייה אווירית, או בהמשך השנה או בשנה הבאה. החברות הביטחוניות, אנחנו רואים מדי שבוע דיווחים על עסקאות חדשות. ראינו בדוחות צבר הזמנות אדיר. ראינו על חם, אנחנו בין המדינות היחידות בעולם שהראינו על חם, ואפילו שלחנו כיפת ברזל למדינות המפרץ במהלך המלחמה עם איראן, מה היכולות של החברות הביטחוניות בישראל עושות. עכשיו, זה שהמלחמה מחר תיגמר, זה אולי בטווח הקצר ישפיע על החברות האלה. אבל מה את חושבת שיקרה במדינות ובכלכלות ביתר העולם? את חושבת שמדינות המפרץ, שהיו בטוחות שהן עולם ורוד ומנותקות מכל הבלגן, לא יגדילו תקציבי עתק בסקטור הביטחוני? אני מסכימה איתך לחלוטין, ולכן אני לא מצליחה להבין את הירידות, כי המידע הזה הוא נורא... זה שוק של מומנטום, ובטווח הקצר, החברות האלה מושפעות מעניין של המלחמה, סיימנו כביכול את המלחמה, אז החברות האלה חטפו מימוש רווחים. אז אנחנו אומרים שהביטחוניות יקרות, אנחנו אומרים שהביטוח יקר, חוץ מאנרגיה ירוקה, מה כן? אבל למשל בביטוח, אני חושב, תתקנו אותי הפעם, שנדמה לי מגדל דווקא נסחרת במכפיל יחסית מאוד אטרקטיבי, ויכולה להיות מניית ערך טובה לטווח ארוך, כאילו. אגב, גם המכפיל רווח של הבנקים, המכפיל לא נגעתם בו, הוא באמת יקר, היום דו ספרתי, בעבר היה חד ספרתי, אבל המכפיל רווח של הבנקים הוא נמוך, הוא באזור ה-10-11, מכפיל הרווח של מדד תל אביב 125 נמצא בשיא היסטורי. באזור ה-20, והוא גבוה ביחס ל-S&P, הוא גבוה ביחס ל-MSCI World, הוא גבוה בכל חתך שתסתכלי עליו. אבל צריך גם לזכור את השינויים המבניים שהשוק המקומי חווה, שהכלכלה המקומית חווה, ולצד הראייה על המכפילים, אנחנו צריכים להביא פה עוד דברים שאולי לא באים לידי ביטוי בצורה כלכלית. כמו מה? שזה זרימה אדירה של כספים לשוק הישראלי, בין אם זה ממשקיעים זרים, בין אם זה משקיעים מוסדיים שהיו להם חשיפות גבוהות לחו"ל, והסיטו כספים לישראל. אנחנו רואים מה קורה בשקל דולר, אנחנו רואים גיוסים מאוד חזקים בשוק ההון המקומי, אז אלה דברים שצריך לקחת בחשבון. אז עוד פעם, אני בכוונה מנסה לדחור אתכם רגע על הפינה בשביל להבין מהם הסקטורים שמבחינתכם עד תום 2026, ואני בכוונה תוחמת את זה בזמן ולא רק מדברת על בהסתכלות קדימה לאורך שנים, מה הסקטורים פה בישראל שמעניינים היום להשקעה? אני יכולה לציין את סקטור הטכנולוגיה, שהוא הולך יד ביד עם מה שקורה בעולם, ובאמת, ישראל מצליחה להיות בקדמת שני דברים אנחנו עושים טוב, וזה משפיע מאוד על הדולר שלנו, זה התעשייה הביטחונית ותעשיית ההייטק, וחברות הטכנולוגיה שבמדד באמת הן מצליחות להיות בקדמת הטכנולוגיה, ואנחנו רואים את המניות בהתאם. אז אני חושבת שזה סקטור שהוא היה מעניין והוא ימשיך להיות מעניין. מה דעתכם על סקטור הנדל"ן? סקטור הנדל"ן נמצא, אני חושב שתהיה התאוששות, הוא כרגע נמצא במצב יחסית קשה, כלומר יחסית מאתגר, אולי זאת המילה, מאתגר. הריביות יחסית גבוהות, לקבלנים בינוניים וקטנים זה מאוד מאוד קשה, כי אין להם גישה לבורסה ולאג"חים. ושיחסית אפשר להתממן בריביות יותר נמוכות ואטרקטיביות. וזה לא סוד, הרבה קבלנים בינוניים וקטנים התמזגו, או שחלקם גם לא איתנו. אבל בקשר לדיור, ככל שהריבית תרד, אז אני חושב שבטווח של שנה, הריבית תרד, כבר מתחילים בערים מסוימות, וגם האקזיטים שהיו
בזמן האחרון עם ה-30 מיליארד דולר בחברת הסייבר, מביא מיליונרים חדשים לשוק שמשפיע... כן, אבל בסוף זה מספר מצומצם של מיליונרים חדשים, שכן אולי ישפיעו על השוק עצמו. אבל בסוף שמסתכלים על מלאי הדירות, מצד אחד אנחנו רואים שיש המון המון דירות כרגע שעומדות, כי המון משקיעים יושבים על הגדר וכרגע מחכים שיקרה איזשהו משהו. ומהצד השני ראינו את בנק ישראל מתערב במודל העסקי של אותם חברות, שבו הם למעשה... כל העסקאות 80-20 ו-70-30 שעזרו להם להתממן, משנים קצת את הדיסקט בסוף ממימון שמבוסס על מחירות למימון שהם צריכים עכשיו להתעסק בגיוס חוב. נכון. השאלה, איך אותם חברות נדל"ן התמודדו עם השינוי הזה? אז כמו שדיברנו קודם, היום הכלכלה זה לא רק אינפלציה וריבית, זה גיאופוליטיקה, אנרגיה וניהול אשראי. וניהול אשראי בצורה נכונה. ומי שלא ינהל את האשראי ואת התיק שלו בתבונה, הוא לוקח סיכון מאוד מאוד גדול. זה פקטורים מאוד רציניים היום בכלכלה. אני חושב אישית שהריבית כן תרד בטווח של השנה הקרובה. השוק כרגע צופה הפחתה אחת או שתי הפחתות ריבית? באמריקה מקסימום הפחתה אחת, אם בכלל. לא, ובישראל... נגיד הבנק ישראל דיבר על 12 חודשים קדימה, שתי הפחתות ריבית. שתי הפחתות ריבית. דווקא הראשונה כבר במאי, לא? דינמי, שוב, בהתאם להתפתחויות במלחמה, היה פה צפי השנה, לפני המלחמה היה צפי שהשנה יהיו כבר בין 2 ל-3 הורדות ריבית. לאחר מכן המלחמה פרצה, חששות אינפלציוניים, והתמחורים עברו ל0 הורדות ריבית ב-26. עכשיו אנחנו חוזרים לדבר על בין הורדה ל-2. ובהודעה הקרובה, מה הערכה שלכם? הודעה הקרובה כנראה שאנחנו לא נראה שינוי בריבית, אבל כן... אני חושב שהוא יהיה זהיר, כי יש פה באמת סימן שאלה, כן חוזרים למלחמה, לא חוזרים. רואים את מערכת הביטחון דרוכה, רואים את ארצות הברית דרוכים. אני חושב שאם הוא יוריד ריבית מהלחץ של הדולר, שאגב, אם את שואלת אותי, אין כמעט השפעה לזה שהוא יוריד ריבית על שער השקל דולר, וראינו את זה בהחלטות הקודמות שלו, שהוא הוריד ריבית והשקל המשיך להתחזק, אבל בסופו של יום, אם מקודם דיברנו על תעשיות ביטחוניות שיש להם רגישות למלחמה, סקטור הנדל"ן, רגישות סופר גבוהה לריבית וצמיחה במשק הישראלי. אם אנחנו חושבים שהמלחמה נגמרת, ואנחנו חוזרים לכלכלה, לצורך העניין, עד כמה שאפשר להגיד די רגילה, כמו שנה שעברה, אז חד משמעית הסקטור הזה כן יעניין, כי אנחנו גם מגיעים ממחירים מאוד נמוכים בנדל"ן, בבנייה. מצד שני, שאלת גם מה הסיכון על הבנקים, היום הסיכון... התחלת, סקטור הנדל"ן, אז בשורה התחתונה, מעניין חברים? סקטור הנדל"ן קודם כל הוא מאוד מאוד רחב, זאת אומרת, דיברתם כרגע על בנייה, אבל יש לנו נדל"ן... אוקיי, אז אני אפלח את זה, נדל"ן תשתיות בנייה. וגם בתוך נדל"ן מניב יש לנו חלקה מאוד גדולה, תשתיות בכלל, אנחנו אחרי המלחמה צריכים פה השקעת תשתיות מאוד מסיבית, חברות התשתיות יכולות להיות השקעה מאוד מעניינת. גם נדל"ן מניב, ניקח למשל, יש את מליסרון ועזריאלי, רובם עם הקניונים או ביג, ששם יש השקעה אחרת, לעומת משרדים, שאנחנו רואים סוג של חולשה מסוימת, למעט תל אביב, שיחסית בסדר, ראינו את העסקה הגדולה של מליסרון ואפי, שעשו ברחוב הארבעה, והזכירו את כל הבניין לשתי חברות, במחיר יפה מאוד. ומצד שני, ניקח את החלק השלישי, זה הלוגיסטיקה, או מה שאנחנו ראינו את היפר, דיברנו על ה-AI קודם, מגה-אור, עסקה פנטסטית, כניסה לשוק ה-Data Centers ברמות מטורפות, הקפיץ את החברה מחברה בינונית ומטה, חברה שנכנסת לתל אביב 35, אחת מהחברות הגדולות זה פשוט מנגנון של הכרת השוק וזיהוי מגמות וכניסה למצב מסיבי, ככה שהנדל"ן מניב יכול להיות יחסית מאוד מעניין כרגע מנדל"ן מגורים. נדל"ן מגורים באמת יקבל את הבוסט שלו קדימה ברגע שהפחתת הריבית תיכנס יותר לתוקף, אבל כרגע, כמו שאמרתי גם קודם... ובנייה? רגע, ובנייה? בנייה זה יחד עם הנדל"ן מגורים ביחד. מה שאמרתי קודם, עם שנתיים שיש פה מחירות מאוד נמוכות של דירות למגורים, ועם עלויות מימון מאוד גבוהות, ועם זה שאין ביקושים כמעט לנדל"ן מגורים, לא ראינו יזמים וקבלנים, לפחות לא חברות ציבוריות שפושטות רגל. כרגע, בשלב הזה. ציבוריות. ציבוריות. כן, אמרתי שיש קבלנים בינוניים וקטנים שבאמת מתקשים, כי אין להם את הגישה
לגיוס הון או האג"חים. בשוק. בואו נדבר רגע בזמן הקצר שנותר לנו קצת על השקל דולר, שהוא גם נורא נורא מסעיר ומעניין, ונראה שבנק ישראל יושב על הגדר ולא מתערב יותר מדי. בנק ישראל בבעיה, היכולת שלו להתערב היא מוגבלת. כי שוב, כמו שאמרנו מקודם, אם הוא מוריד ריבית, כבר ראינו בסוף שנה שעברה שזה לא משפיע, ולבוא ולקנות דולרים, כרגע הוא לא יכול. כי טראמפ כבר התבטא על זה בעבר, ובארצות הברית קיבלו החלטה שהם לא יקבלו מניפולציות והתערבויות בשוק המטח. זאת אומרת שלפרופסור אמיר ירון יהיה מאוד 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 קשה לשכנע את האמריקאים שהוא צריך להתחיל לקנות דולרים. עכשיו, שואלים לאן השקל דולר יגיע. מן הסתם אף אחד לא יודע, אבל אם את שואלת את בנק ישראל, הוא כבר הציג... יש כאלה שמתיימרים לדעת, כן? מתיימרים. אני חייבת להודות. בנק ישראל הציג כבר תחזיות של 2.7, 2.8. אנחנו רואים את השקל דולר שפרצה המלחמה עם איראן, עלה מ-3.03 לאזור ה-3.16, וברגע שהוכרזה הפסקת אש, נחתך, היום 2.96, 2.95, בואכה 2.9. השקל דולר מושפע היום ממספר סיבות שנצבע אותם רגע. הסיבה הראשונה זה כל חברות ההייטק בישראל שמשלמות בשקלים לכל העובדים שלהם, ומדי חודש חברות כמו אינווידיה צריכות להגיע ולהמיר סכומים מאוד גבוהים של דולרים לשקלים בשביל לשלם משכורות לעובדים. הסיבה השנייה זה תחום התעשיות הביטחוניות. ככל שממשיכים למכור סחורות ולעשות עסקאות, העסקאות האלה מגיעות בשקלים. אז זה שוב הפעם, מוכרים את הדולרים, קונים שקלים. והדבר העיקרי שאני תמיד אומר אותו ואני אמשיך להגיד אותו, זה פעילות גידור המוסדיים. בדיוק. פעילות גידור המוסדיים זה השובר שורות של שוק המטח. ואני אסביר גם למה. ברגע שמספיק שאין גיוסים בכלל, בתחומים של ההקרנות לצורך העניין, אבל יש רק עליית ערך. אם S&P עולה באחוז, או נסדק עולה באחוז, המוסדיים צריכים לגדר בארץ מיליארדים. מיליארדים. עכשיו, הם באים ומוכרים דולרים בשביל לגדר. מי קונה מנגד? אין כרגע מי שקונה מנגד. כל עוד המוסדיים ימשיכו לגדר, ואם אתם חושבים שהשוק האמריקאי ימשיך לעלות, כנראה שהשקל ייחלש. עכשיו, הדבר הזה קורה כבר ב7 שנים האחרונות. הניתוק היחיד של תמונת המראה בין ה-S&P 500 לשקל, קרה בשנת 23, שהיה את הבלגן המדיני. ולכן... אז אני מאוד מאוד מקווה שבנק ישראל ישכיל להיות קצת יותר יצירתי, כי אני חושבת שהדברים הם לא בינאריים ואחד או אפס כמו שאתה מציג אותם, ואם אנחנו יודעים שהמוסדיים הם פונקציה שמשפיעה על השער חליפין, אז אני בטוחה שאפשר למצוא דרכים יצירתיות לטפל באירוע הזה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, לפני זה אני רוצה להודות לפרשנים שהיו איתנו כאן בשעה האחרונה, אייל וייסבלום, מנהל השקעות בקרנות הנאמנות של מגדל שוקי הון, יקירה שחר, מנהלת דסק חול ביחידת המחקר של בנק הפועלים, ורואה חשבון אילן פפר, מנכ"ל ומייסד חברת פפר פיננסים. תודה רבה חברים, שי, אתה נשאר איתי גם לאחרי הפרסום.